תודה רבה למרן ראש הישיבה על הדברים. אני מתכבד להזמין את מרא דאתרא הרב יהודה קרויזר לשאת דברים, בבקשה. ברשות כבוד ראש הישיבה, רב שבתאי סבתו שליטר, רב יצחק סבתו שליטר, רמים, הבנים, בוגרים, תלמידים, וגם תושבי היישוב. בהמשך לדברים של הרב, שמחת בית השואבה שנשארה עד היום, שמחה מאוד משונה. למה היא משונה? כמו שאומר הרמב״ם, שבדרך כלל בכל המודעות שאפשר לראות במזמינים שמחת בית השואבה, אז אומרים יופיע האומן הזה, הזמר הזה, הלטוטן הזה, והרמב״ם פוסק שבשמחת בית השואבה בדיוק הפוך, רק מי שיכול, ראש ישיבה ורב וראשי סנהדרין, הם המופיעים, וכולם, כל הציבור, כל האומנים יושבים על הספסלים ורואים את המופע של תלמידי החכמים. זה לא רק הלכה סתם, הלכה, אלא הגמרא מספרת, הרבן שמעון בן גמליאל, שאיב שמונה אבוקות, מי יכול לעשות דבר כזה? וקרקסים לא רואים דבר כזה. שמונה אבוקות, עכשיו זה לא שהוא לקח את האבוקות האלה, ואמר לשם ייחוד קודשא בריך הוא, ואמר איזה שם מפורש, ונעמד על הבמה, והתחיל להעיף שמונה אבוקות. הוא, בבית המדרש שלו, הוא סגר את החלונות בבית, שאף אחד לא יראה מה הוא עושה בלילות, ומי יודע כמה הוא שרף שם את המיטה שלו, ואת הענפה על הרצפה, ואיזה מאומה בטח הייתה בבית, מלכלך את הרצפה ומשאיר פיח. איזה ביטול תורה זה? רבן שמעון בן גמליאל היה יכול בזמן של לעשות את כל הלטוטי, הזמן שהשקיע, היה יכול לגמור כמה מסכתות. אז איזה ביטול תורה זה? ואחרי כן בכלל, הכושר הגופני שהיה לו, לעשות שכיבות צמיחה כאלה, שאין בריאה יכולה לעשות. לא יודע איפה הוא רץ, עשה כושר ואיזה. לא מתקן של כושר בבית. זה ביטול תורה עצום. אז למה רבן שמעון גמליאל עושה את כל הדברים האלה, ושאר התלמיד החכמים, שלא כתוב מה הם עשו, הם לא הגיעו לרמה הזאת, אבל כל אחד עשה שם איזו הופעה. זה היה על חשבון של ביטול תורה. התקופה הזאת היא תקופה של מלחמה גדולה בין הצדוקים לבין החכמים. מלחמת תרבות. הצדוקים אומרים, אין תורה שבעל פה, אין הלכה למשה מסיני, מה שכתוב אנחנו מקיימים. וחכמים הולכים במסורת, שאל אביך ויגצך, זקניך ויאמרו לך, במסורת שקיבלנו. וכנראה שרוב הציבור, או חלק גדול מן הציבור, או השכבה המובילה, הם דווקא היו מהצדוקים. יש לנו עדות על זה ביום כיפור. יום כיפור היו משביעים את הכהן הגדול, שהוא לא משנה, כמו שאומרים הצדוקים, עם ההכנסה של הקטורת. רק לאיזה מעמד מביש זה. תראו לכם ממנים, תכף ימנו רב ראשי לישראל, ומועצת הרבנות הראשית צריכה להשביע אותו שהוא לא רפורמי. השם ישמור, אם זה צריכים להשביע את הרב הראשי, שישבה שבועה בשם המפורש, שהוא לא רפורמי. איך זה יכול להיות דבר כזה? זאת אומרת, חכמים פחדו, הם הגיעו לתוך המקדש, עשו את עצמם כאילו הם מהפרושים, מהחכמים, והם הגיעו לדרגות גבוהות רק בשביל להכיס. והנה הצדוקי הזה, היה לו איזו מסירות נפש בשביל האידיאולוגיה שלו, עומד מול כולם בשמחת בית השואבה, זכה בפיס בהגרלה, ועומד מול כל הציבור ומנסח את המים על הרגליים שלו. מלחמת תרבות. מה עושים בדבר כזה? מה החכמים מתמודדים עם הבעיה הזאת? אז דבר ראשון, הציבור שפתר את הבעיה, רגמו אותו באתרוגים, כל אחד חזר מסירות נפש, כל אחד קרא איזה אתרוג ב-100 שקל, 150 שקל, חוזר הביתה בלי אתרוג. לא עשו חשבון. אומרת הגמרא שבאותו יום נפגמה קרן של המזבח. קרן של המזבח, מאתרוגים עדיין, גם מטר של אתרוגים, המזבח היה יצוק עם בטון, יציקה, בגמרא מסכת סבכים, מספרת על היציקה שהייתה של המזבח.
אתרוגים לא כל כך שוברים. אז רש"י במסכת סוכה אומר שזרקו אבנים, התחילו עם האתרוגים וזה נמשך אחרי כן עם אבנים, וכנראה אבנים שברו את הקרן של המזבח. מה קרה אם הקרן של המזבח נשברה? אז הצדוקי הזה כנראה לא יצא שלם מהאירוע הזה. הגמרא בירושלמי אומרת שהוא מת. זה פתרון אחד, לא בטוח שזה יעיל, אבל הציבור עשה את זה. אבל זה לא נותן פתרון עומק, זה פתרון רגעי, צדוקי אחד שילם את המחיר, ישמעו ויראו. אבל חכמים אומרים, מה נעשה פתרון עומק לבעיה הזאת של הצדוקים? וכאן הפתרון זה לא להתייאש. הרגשה שלי שהיה ייאוש בעם, הצדוקים מחלחלים, תופסים משרות, נמצאים בכל מיני עמדות מפתח. מה עושים? וזה מביא הרגשה של דכדוך הנפש. מה תעשה? ורוב הציבור קונה את הסיפורים האלה. בא צדוקי, אומר לו, תגיד, ניסו חמיים, כתוב בתורה או לא כתוב בתורה? כן, יש רמז, מם, יוד, כתוב או לא כתוב? לא כתוב, לא קיים. והם מתחילים לשכנע. מה הפתרון? מבינים החכמים שצריכים לרומם את רוח העם. איך לרומם את רוח העם? מי שבדכדוך, בדרך כלל דכדוך, המשוואה של דכדוך זה עצבות. אדם שהוא בדכדוך הוא עצוב, לא תראה אדם שהוא, יש לו בעיות וצרות והכל והוא רוקד משמחה, זה לא הולך ביחד. כשהציבור נמצא בדכדוך ובדאגה, מה יהיה ומה יקרה ומה אנחנו, זה מרשם לכישלון. אומרים החכמים, אנחנו חייבים לרומם את רוח העם, להתחיל לשמוח, לעשות שמחה. כשאנשים נמצאים בשמחה, הכל מסתדר. השמחה פורצת גבולות. כשאדם שמח, יש לו ראייה חיובית, הוא מסתכל על כל העולם בעיניים שמחות, הכל בסדר, הוא בטוח שהוא גם ינצח. זה למדנו גם עם מרדכי, אומנם אנחנו בסוכות, אבל גם מרדכי, כאשר הייתה הגזרה של המן, להשמיד, להרוג ולאבד, והסכים אחשוורוש בסופו של דבר, הסכים רק לתת איגרת אחרת שיהיה מותר להתגונן, וזה לא היה משהו שיכול היה להציל את עם ישראל. וכתוב מרבה, מה עשה מרדכי? כולם עתידים ליום הזה, לפורים שיהיה, וכולם עושים משתה ויום טוב, וליהודים הייתה אורה ושמחה וססון ועיקר. מה יש להם בשמחה וססון ועיקר? שיש להם פתק שהם יכולים להתגונן? זה לא יעזור שום דבר. מרדכי אומר להם אותו דבר, אם אתם תשבו מדוכדכים ותדאגו מה יהיה בפורים, הפסדנו. אבל אם אתם עכשיו מתחילים לשמוח על פורים הבא, אתה כמו מתחיל לשמוח על הניצחון שיהיה, ניצחת. ומה קרה? ורבים מעמי הארץ מתייעדים, כי נפל פחד היהודים עליהם, לא נגעו ביהודי, בגוי אחד לא נגעו. מה עשו? רק יהודים שמחים. יהודים שמחים, הכל מסתדר. למה? כי זה מפחיד, שאתה נמצא מול מי שברא אותך מדוכדך, הוא אומר ניצחתי. ואתה מודאג, ניצחתי. כשאתה רואה מישהו שמחייך, ואתה מאיים עליו, והוא מחייך וצוחק, אתה אומר, רגע, יש פה משהו, כנראה יש לו משהו שלי אין. זה החכמים שהבינו, בכוח השמחה אנחנו ננצח. ולכן זה לא ביטול תורה. רבן שמעון גמליאל אומר, אני חייב לרומם את רוח העם. עם עוד כמה דפים גמרא זה לא יעזור. כי בוויכוח הזה אנחנו מתחילים להפסיד. אנחנו חייבים לעורר את השמחה אצל האנשים, לעורר את האמונה שאנחנו בסופו של דבר ננצח. לכן זה לא היה ביטול תורה, זה ביטולה זהו קיומה. השמחה הזאת הייתה הקיום, ובסופו של דבר אין צדוקים ואין ביתוסים, ויש עוד כל מיני כתות למיניהם שעשו לנו שמות במשך הדורות. והנה פה אנחנו, יש לנו את הספרייה ואת התלמידים ואת הרבנים והכל, ממשיכים באותו הלכות, מה שהיה אצל רבן שמעון בן גמליאל וכל האחרים, איך אמרנו בתפילת יום כיפור, כעשן תכלה. אפילו העשן הזה נעלם, לא משאיר שום, זה היסוד שלנו. לכן, גם אני אומר, גם בימים הללו, יש ויכוחים, יש הכל. שאלה איך אנחנו מופיעים ברחובה של עיר. היום אנחנו מופיעים מודאגים, ומה יהיה, והנה אלה עושים את זה ועושים את זה, או אנחנו עם חיוך על הפנים, אומרים אנחנו ננצח, אנחנו בדרך הנכונה. ככל שהקיצוניות הופכת להיות קיצונית יותר וחסרת היגיון,
כנראה אנחנו בדרך הנכונה, אנחנו מצליחים להוציא את האנשים האחרים מהשלווה שלהם. איך עושים את זה? רק בשמחה. אז צריכים לשמוח כל השנה, זה לא שנגמר סוכות, אז נגמר, גמרנו. יש איזה 7 ימים שמחת בית השואב, אלא שואבים רוח הקודש. לוקחים את השמחה הזאת, שואבים מכל השמחה של סוכות, שואבים, אבל לא שופכים את זה אחרי כן אחרי סוכות, אלא כל השמחה הזאת שואבים, והם משאירים את זה למשך השנה. יש הרבה מה לעשות במשך השנה, אבל הכל מתוך שמחה. אז יהי רצון בעזרת השם, שמכוח השמחה של סוכות והשמחה המיוחדת שנעשית פה, בעזרת השם נשאב מלוא חפניים שמחה, נשמח כולנו, ושהקדוש ברוך הוא יראה שאנחנו שמחים, אז גם הוא ישמח אותנו. כמו שאמרנו הרבה פעמים בתפילות עכשיו בימים נוראים, ושמחתים בבית תפילתים, בבית תפילתי. אנחנו נשמח, והקדוש ברוך הוא ישמח אותנו, בעזרת השם בזכות השמחה הזאת, נזכה לגאולת ישראל השלמה במהרה בימינו.